חברי בעצם. החוק היה שזה צריכים להיות קודם כל אנשים שהם חברים, ואחר כך... ואני שיר, טוב, אז מוטה תפוז הוא בעצם השיר שהצית את כל העניין הזה, כשאילי אשתות, מוזיקאי שאני מאוד אוהבת, שלח לי גרסה פתאום של השיר הזה. מאז יצאו מזה דברים מאוד מעניינים. בכל מקרה, נשמח אם תקשיבו לזה כשזה יוצא, ובינתיים, גרסה המקורית, המקור, מוטה תפוז המקורי המקורי. משהו נפלא